שלום לכולם. אנחנו מתחילים ומתחילות. תודה רבה לכם. היום כ"ג חשוון, חודש שאנחנו מציינים לשביעי באוקטובר. חודש שממנו המדינה עוד לא קמה. מעט מדי קרה בחודש הזה. בכל הקשור לטיפול של הממשלה במשפחות השכולות, בנפגעים, בחטופים ובנפונים ובנפונות מבתיהם. מעט מדי קרה בתחום נטילת האחריות. הערב אנחנו בטקס זיכרון שיוזמות המשפחות השכולות, משפחות החטופים ומשפחות הנפגעים. אנחנו נעמוד הערב במחאה שקטה עם נרות נשמה ושלטים. של בניו ובנותיו, הנאמנים והאמיצים, אנשי העבודה והשלום, קורבנות טבח השבת השחורה, תפשין בידלת. נזכור את הנרצחות והנרצחים מבתיהם, בקיבוצים, במושבים ובערים, בחבל עוטף עזה, שנפרצו ונכבשו בידי אויב אכזר וחסר רחמים. את האם, האוחזת בשארית כוחותיה בידית דלת הברזל לגונן על משפחתה מפני המזיד שמנגד. את האב המשליך את ילדיו מחלון ביתם הבוער ומזנק אחריהם וסופג בגופו את כליאי העופרת.
נמלטים בשדה מפני המרצחים. מפלט עין. נזכור את אמיצי הלב וברי הלבב שנחלצו להגנת היישובים. את הלוחמות והלוחמים בחיתות הכוננות. ברוכי העיניים שקידמו פני אויב בנשקם הדל והשליחו נפשם נגד. את החיילות והחיילים במוצבי הגדר שלחמו בעוז מעטים מול רבים. אנחנו נעמוד עכשיו לדקה דומיה לזכר הנרצחים והחללים. לחברים מנירם, לחברים וחברות לרוחמה, מהפלחה, לכל מי שמכיר אותי, מי שהייתי תינוק, וכל מי שהייתי בלב ובחיבוק ובבכי בחודש האחרון. אני רק רוצה להגיד תודה שאתם איתנו, שאנחנו לא לבד. גם בשבת, השביעי לעשירי, אמא שלי התכוונה ללכת בצומת שער הנגב, אבל בשבע וחצי בבוקר נחת מחבל על טרקטורון מעופף 50 מטר מביתה שבנתיב העשרה, ורבע שעה אחר כך הוא כבר ירד טיל במרחק של 50 מטר ושרף את בית העץ של ההורים שלי כשהם נמצאים בתוכו. הזכירה את ההורים שלי ו-1400 קורבנות. מעל ל-30 יום שהממשלה בוגדת ומפקירה 240 חטופים, משפחות שלא יודעים איפה ילדיהם, הוריהם, סבא וסבתא ישנים בלילה, והדבר היחיד שיכול להצדיק את הקיום של מדינת ישראל, ואני אומר את זה כנכד לחלוצים ציונים שעלו בשנות ה-30 והקימו שני קיבוצים בנגב, את קיבוץ רוחמה וקיבוץ נירם, אם המדינה לא תחזיר אותם בריאים ושלמים, אין הצדקה לקיום המדינה. ובחודש הזה אני מדבר עם מאות משפחות שכולות, עם מאות משפחות, ואין משפחה אחת, אין משפחה אחת שנתניהו או נציג ממשלה ביקר אותה, אין משפחה אחת שנתניהו או נציג ממשלה התקשר אליה, אין משפחה אחת שנתניהו נציג הממשלה היה בלוויה או בשבעה, וכל המשפחות מפורקות. אני עומד כאן מולכם, אתם אולי רואים אותי עומד, אבל אני מפורק. כל המשפחות מפורקות, אבל כל המשפחות גם שדיברתי איתם יודעים מי השם ומי הפקיר את האהובים שלנו, ומי שהשם ומי שהפקיר אותם זה ראש ממשלת ישראל בנימין נתניהו וממשלת המחדל והכישלון שלו. ובאתי לכאן, לכנסת ישראל, להגיד לו את מה שאמא שלי אמרה כל שבת: לך, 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 אני יודע שאתם איתי, אני יודע, תודה, תודה.
ומה שינצח את ממשלת הזדון והאבדון, מה שינצח את השנאה, זו התקווה. התקווה שמהשברים שלנו, שמהרסיסים אליהם התפרקנו בחודש האחרון, התקווה שנבנה את המדינה מחדש, שנבנה את המדינה מחדש, מושתת על ערכים של צדק, ערכים של שוויון, ערכים של אהבה ושל שותפות. ואני רוצה להשתמש ולהזכיר לכולנו את המילים שאמר ראש ממשלת ישראל מנחם בגין 44 שנים מהיום, כשסעדת נשיא מצרים בא לביקור בארץ, ומצרים היו אויב חזק של ישראל פי 100, פי 1,000 מהחמאס. ומה שבגין אמר ממש כאן, הוא אמר, המלחמה היא נמנעת, השלום בלתי נמנע. ואני רוצה להשתמש בעוד מנהיג גדול של ישראל, שציינו את יום הירצחו על ידי בן בליעל ביום שבת האחרון. הוא נרצח שמילות השלום עוד היו בפיו. ואני רוצה להזכיר לכולנו את המילים האלה, מילות השלום. אנחנו נמצאים כרגע בזמן היסטורי למדינת ישראל המודרנית. אני חושב שאנחנו נמצאים במעמד הר סיני המודרני. ממשלת הבעל, ממשלת הזדון, רוקדת סביב עגל הזהב, רוקדת סביב מעגל השנאה, מעגל ההרס, מעגל הפירוק. ואני קורא לכם, קורא לכל הציבור הישראלי, יהודים וערבים, בואו איתי, בואו בעקבות מנהיגי ישראל, מנחם בגין, יצחק רבין, בואו נלך בעקבות עמוד האש, עמוד האש של התקווה, עמוד האש של השלום. ואני קורא כאן לקהל האהוב והיקר, תצטרפו אלינו, תצטרפו אלינו למסע, למסע של פנייה מחודשת, בנייה מחודשת סביב עמוד האש, עמוד התקווה, עמוד השלום, עמוד השוויון. ואני בטוח שבזכות התקווה ובזכות האמונה ובזכות האהבה אנחנו ננצח. תקווה, מכאן תתחיל הבנייה המחודשת של מדינת ישראל. וכמות האהבה שקיבלנו היא אינסופית, ואולי רק הצער והאבל גדול מהאהבה שקיבלנו. אני אוהב אתכם, אני אוהב אתכם. תודה. תודה רבה על הדברים. כמו שציינו כאן הערב, יהיה מעל של משפחות הנרצחים שישבו כאן 24/7. ניתן לפנות אליהם, לבקש, לשאול, לראות במה ניתן לסייע. ציון ירושלים,